היום, יום רביעי, 11 בבוקר, נכנסתי לאוניברסיטת חיפה מהכביש הראשי המוביל לאוספיה, דרך המדרגות המובילות לתוך האוניברסיטה, בלי שום בידוק ביטחוני. אני בתוך האוניברסיטה ולא עברתי שום בידוק. הגעתי לבניין מדעי החברה, דרך דלת שהייתה פתוחה, דרך החוג לכלכלה, לתוך הבניין, מבלי לעבור כל בידוק ביטחוני ומבלי שאיש יכול היה למנוע ממני את כניסתי לכאן. יש לציין כי בעמדת השמירה בכביש נמצא מאבטח שכלי הרכב והולכי הרגל עוברים דרכו ועוברים בידוק, אבל זה לא מונע את הכניסה שלי לבניין דרך דלתות החירום שפתוחות בכל מהלך היום והערב. אני כאן באוניברסיטה, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. בדקתי דלתות חירום נוספות ומצאתי אותן גם כן פתוחות. הנה אני נכנסת לתוך המבנה דרך דלת חירום. הנה היא פתוחה. והנה אני בתוך הבניין בלי שעברתי כל בידוק אפשרי. אני כאן. חייבת לציין שדלתות חירום אמורות להיות עם ידית בעילה שניתן לפתוח כלפי חוץ, אבל לא ניתן להיכנס פנימה מבחוץ, מה שלא קיים פה. ולסיכום, נכנסתי עם תיק מלא חפצים אישיים שבקלות יכלו להיות, אגב, גם חומר נפץ. אני חייבת להדגיש עוד שבביקור אחר כמה ימים לפני היה אותו הדבר ושום דבר לא השתנה. אני בתוך הבניין, אני יכולה להניח פה את התיק. אתה יכול להיכנס לאתר של פקולטה? להטמין פה את התיק ולצאת. כל הבניין אגב מלא מלא חלונות וזכוכיות, מה שיכול לגרום לנזק אדיר כאמור, שלא נדע.